מסע אופניים, שהוא מסע של חיבור עבר והווה בתוך כפר ורבורג, ולשמוע קצת את סיפורי כפר ורבורג מהפן של קצת אנשים יותר מבוגרים מאיתנו. כל קבוצה, אנחנו נגדיר כאן קבוצות, והקבוצות תוגדרנה בצורה, יכולה להיות גם על ידכם, בין 10 ל-15 אנשים, כאשר בכל קבוצה יהיה ראש קבוצה אחד בודד, שהוא יהיה אחראי על הקבוצה בסופו של דבר. מה שאנחנו נעשה בעצם, מעבר להתאגדות, אז יש כאן רישום של ראש הקבוצה אצלנו כאן ברישום פה לידי, מקבל מפה, ובעצם כל קבוצה יש לה צבע כחול, אתם כבר רואים את הבלונים פזורים, צבע אדום, צבע צהוב וצבע ירוק, כאשר כל קבוצה יש לה מסלול משלה. כאשר המסלול ייקבע על פי המפה, או שאנחנו אומרים לכם בניגוד למפה, אנחנו הולכים מהצד הסופי, מהסוף להתחלה. כלומר שעל כל קבוצה, על כל מסלול יכול להיות 2 מסלולים במקביל. המטרה היא, זה לא תחרות, אין כאן מטרה של תחרות, המטרה כאן ליהנות, לבוא ליהנות, לעשות הפנינג של אופניים עם אנשים, עם אנשי כפר ורבורג, ולהכיר את סיפורי כפר ורבורג בתוך כל העשייה הזאת. אז לכן, לא למהר, לא לעשות שום דבר שיכול להיות בעייתי, אנחנו משתדלים כאן שיהיו כאן מיעוט של רכבים בכפר, תלינו כאן שלטים, הכנו אתכם לקראת הדבר הזה, אני מאוד מקווה ורוצה שלכולם יהיו כאן קסדות, אין, אז כבר החלטה של ההורים. אני מבקש שראשי קבוצות יתאגדו כבר עכשיו של אנשים, 10 עד 15 אנשים, ואנחנו נתחיל להכין. לגבי שתייה, מעבר לזה שיש עליכם שתייה, יש 2 נקודות שתייה שאנחנו הכנו מראש, מים קרים, חשבנו שעוד יהיה עוד ימים חמים, אז לכן יש נקודות שתייה בצרכניה ובאנדרטה, אתם מוזמנים לשתות, למלא שם את הבקבוקים שהבאתם ולהמשיך בדרככם, כל אחד בדרכו. לכל קבוצה יהיה בין 9 ל-10 תחנות. התחנה, אנחנו מעריכים שמבחינת לוחות הזמנים, כל תחנה זה עצירה, זה סיפור על המקום, סיפור על המקום שאתם תחוו אותו, ולכן... הנה, תפסה אותי, מה אני אעשה? כן, שיתאמץ, יש פה איש משמר הגבול, היה צריך לעמוד פה ולעצור את הבלגן. שימו לב, אנחנו כרגע עוברים לשנת 1948. אחרי הכרזת המדינה, כל צבאות ערב מתנפלות על מדינת ישראל. הצבא המצרי די בזריזות מצליח להגיע עד קיבוץ נגבה שנמצא שם, באזור ההוא. בין נגבה וכפר ורבורג אין שום יישוב, שום דבר. מה שיש לנו בשטח, באזור הזה יש גשר באזור שפיר, גשר טורקי ישן, ולאחריו בעצם הכל פתוח. נגבה, תושבי נגבה עם עוד מספר יחידות נוספות עומדים במערכה נגד המצרים. אנחנו כילדים, הייתי אז בן 12, בוקר ולילה שמענו את רעמי התותחים ואת הפגזים שנופלים על נגבה. אם נגבה נופלת, המושב הבא בתור זה כפר ורבורג, אין שום דבר באמצע. גם מושב אביגדור עוד לא היה אז. ואז כתוצאה מכך עושים תושבי כפר ורבורג עם עזרה מכל מיני מקומות נוספים, עם חלק מגדוד 51 של גבעתי,
עושים כל שביכולתם להקים כל מיני מתקנים או מחסומים להשתדל לעצור את הטנקים המצרים. אני לא מדבר על מטוסים שמדי פעם הופיעו כאן, אם כי לא תקפו ישירות את כפר ורבורג. מה עשו כדי לחסום את המצרים? יספר לכם פיתו. אני לא בטוח שכולכם רואים את המפה ואת התצלום, אבל איך הוא החזיר אתכם ל-48, אז תבינו, מי שמכיר את הגשר המעוקל שעובר היום על נחל גוברין, מה שאז היה ג'לדיה, היה שם גשר ושני פרדסים משני צידי הכביש, של כפר ורבורג ושל באר טוביה. יש פה תצה מהימים ההם. אתם רואים את שני הפרדסים ושני הצדדים. אתם רואים את הגשר שעבר את העיכול על נחל ג'לדיה שעובר פה, נחל גוברין שאתם מכירים אותו ב-20 דונם, פה כפר ורבורג, והחליטו לעשות את המחסום בצאת הפרדסים. הרעיון היה שהערבים באים עם הטנקים וכל הדברים האלה עוברים, והכלים שלהם עוברים את הגשר, נכנסים לפרדס ומופתעים שיש להם מחסום בדרך בשני צידי המחסום. חפרו תעלות, הקימו עמדות, וכאן התכוונו לחסום את זה אנשי באר טוביה. דרך אגב, מי שפיקד פה על כל העסק זה היה אברהם נגב בזמנו, היה מגד אחר כך בפלמ"ח, ואורי מרום שהיה אחר כך תת אלוף בצה"ל. עכשיו הרעיון היה שפה בגשר הזה חגגנו לפני שנה 70 לבין שטחים ערביים שנמשכים מפה ועד ניצנים בערך. במלחמת השחרור הערבים מתפנים מפה, המשבצת של המושב גדלה ל-6,000 דונם בערך, עד נחל לכיש במערב, הגבול בינינו ובין זמורות במסורות. בצד דרום אנחנו מגיעים לנחל הדס. בתקופת הערבים ישבו פה ערבים. 500 מטר אחרי הבית של שילוני הייתה סוואפיר, כפר ערבי. כ-50 מטר אחרי המגרש כדורסל היה בית ערבי ענק של אבו ג'ידאללה, פרדסן גדול פה. המושב ביחד עם המוסדות המיישבים מחליטים להוסיף עוד 38 משקים למושב על מנת להפוך את זה ליחידה של 100 חמושים. הגענו, צריך להתחיל. במקום שאנחנו עומדים השתכנו מקימי הרחבה, רובם כולם כמעט היו סביבי הפליטה באירופה, אנשים שעברו הרבה שמה, הגיעו לכאן לבנות את ביתם, הוקמו 50 פחונים. עכשיו תתחילו להקשיב טוב, כן? כל משפחה קיבלה פחון בגודל של 3 או 4. משפחה שהיה בה יותר משני ילדים קיבלה עוד פחון. כן? בשני הצדדים היו בודקות כאלה שהיו שירותים, כן? מפח. זאת אומרת, זה היה בור שכל מה שיצא נפל פנימה. כן? ישבו על מין אסלות כאלה מעץ, ועם חבל החזיקו את הדלת שלא ייכנס מישהו פתאום. מקלחות, הקימו 2 מקלחות. מקלחת, פחון אחד היה מקלחת לגברים, פחון אחד. הם ירו פגזים מכיוון עיר הקסוידן והמשפטים מסביב, וכבשו את העיר הקסוידן והורידו את המצור מנגבה. על הכפר גם כן נפלו הרבה פגזים מהמצרים. אחד זה היה מכיוון גבעה 69, שם היה לא רחוק מכאן. וזהו. באנדרטה פה אנחנו כל שנה עושים טקס יום הזיכרון, זכר חללים, היא משמשת וכל הכפר בא הנה. זהו, זה מה שיש לי לספר לכם. רוצה לשאול שאלות? רציתי רק לשאול על
מרגמה, לפח, תותח, מרגמה, יש אותך, זה לא מורגש. ממתי והוא הגיע לפה? אני נסעתי של התושבנים שהם היו במחנה שלהם וביקשתי תותח, אז הם נתנו לי את התותח הזה.